אני מתכבד לפתוח את יום העיון שנושאו שובו של הדוב הרוסי. אני רוצה לברך בהזדמנות הזאת את הקולגות שלנו שנמצאים איתנו בשלושה ימי דיונים ממכון וודרו ווילסון קנן, שחלקם גם השתתפו בשני הפאנלים שנציג בהמשך. אני רוצה להזמין את אלוף במילואים עמוס גלעד, מנהל המכון למדיניות ואסטרטגיה, לפתוח את הכנס. עמוס, בבקשה. שלום, אני אדבר פעמיים, פעם אחת קצרה, אחרת לא יהיה כנס, ופעם שנייה יותר ארוך כשתהיו מותשים. אנחנו מאוד שמחים, זה היום עיון השלישי שאנחנו עושים בחודשים האחרונים. רוסיה היא מדינה מאוד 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 חשובה. אני רוצה רק להוסיף, לא להוסיף, אלא להודות בראש ובראשונה למר איגור נבזין שיושב פה איתנו, והוא צנוע כזה, שבזכותו היום עיון הזה מתקיים. היום עיון הזה הוא לא יום עיון חד פעמי, אלא הוא תהליך של דו שיח בינינו לבין מכון מאוד ידוע, מה שהזכיר דוקטור שאול שי לפני חצי דקה, והדו שיח הזה אמור להפיק כל מיני ניירות עמדה לאורך ציר של שנה. זאת אומרת, חילופי הדיאלוג הזה שהתנהל אמורים להניב משהו קונקרטי חשוב, והיום זה יום עיון שאנחנו פותחים אותו לציבור כדי לחלוק איתכם את המחשבות על רוסיה. רוסיה, היו כאלה שקברו אותה כבר הרבה פעמים, גם כברית המועצות המנוחה. אני מדבר על בעיקר על המזרח תיכון, מעבר להיבט הגלובלי. והנה היום אנחנו נמצאים במצב שרוסיה חזרה להיות, לכן קראנו זה שובו של הדוב הרוסי. לכאורה אין במילים האלה שום דבר חדש. הדוב ידוע ברוסיה, הדוב הרוסי ידוע, וגם הדוב הרוסי במזרח התיכון ידוע. אבל מה? הוא חזר בתצורה אחרת. והמזרח התיכון משתנה לנגד עינינו. מבחינת רמת הביטחון בארץ היא הטובה ביותר. מבחינת אתגרים לטווח ארוך יש עננים מאוד כבדים. ורוסיה היא מעצב מרכזי. והנה אנחנו רואים לנגד עינינו צומח גוש שיעי שהרוסים הם מרכזיים בו. הרוסים הם מאוד מסמפתים את ישראל. הם מסמפתים את יהודי רוסיה שנראים להם נתינים רוסים שגרים פה. בעיני פוטין אני מרשה לעצמי להעריך שלו זה היה תלוי בו, אף אחד מהם לא היה בא לפה, כי הוא לא היה פותח את השערים. אבל רוסיה היא מאוד מרכזית, כיוון שמתגבש מולנו, מתגבשת קואליציה איראנית שיעית. הרוסים רואים באיראן שותף אסטרטגי, ובישראל רק משהו נחמד. יש לנו איתה מערכת תאום, כפי שנתאר, אבל זה לא שיתוף פעולה אסטרטגי. ולכן רוסיה היא אתגר, וגם חלק מאיום מאוד מאוד גדול על ישראל. הכנס הזה היום אמור להתבונן בעזרת חברינו מארצות הברית והמומחים מהארץ ברוסיה בשני היבטים, בהיבט הגלובלי, כי בסוף רוסיה היא מעצמה, אפשר להתווכח עד כמה היא מעצמה מבחינת ישראל היא כזאת, ואחר כך לרדת למזרח התיכון כדי לבחון מההקשר הכללי כיצד רוסיה משפיעה על חיינו, על ביטחוננו ועל עתידנו. אני מזמין את המושב הראשון. בבקשה.